הוא לא משהו ולא כלום. מה זה? בכלל לא מבין. בכלל לא מבין. נגמר שאלה. עכשיו, אם אתה רוצה להתפלפל בכל זאת, אוקיי, אז יש לנו כלום ומשהו, עשוי מלא כלום ולא משהו, מה ההפך שלו? הפרדה בין כלום למשהו. יש ואין כאחד, יש ואין לא כאחד. מקיף אותו עוד פעם. וכל השאר, מקיף אותו עד הסוף. לדעתי יש הבדל בין אין יש לבין כלום. זה לא אותו דבר. כלום זה באמת כלום. יש הבדל. אוקיי. יש יש ואין יש. תקשיב, זה לא משנה, זה משחקי מילים. מבחינתי, בסוף, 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 תגיע לאיזה אחד. תקרא לו כלום, אין כלום, יש כלום, אין לך, תקרא לו מה, בסוף הגעת לאחד שבלתי ניתן לפיצול. למה בלתי ניתן לפיצול? כי אתה לא יכול לחשוב על ההיפוך שלו. אם אתה יכול לחשוב על ההיפוך שלו, אז אפשר לפצל אותו, אפשר לעשות לו היפוך, יש לו מקיף. אתה לא יכול לחשוב על ההיפוך, אתה לא יודע מה זה, אתה לא יודע מה זה, אתה לא יכול לשאול אותו. תגיד, אני חושב את זה. רגע, לשאלה הזאת קיבלת תשובה. זה מה שאני מבין, נכון? חברים. מה אתה לא מבין? לא הבנת? לא, כאילו כמו לשיחה שהיית אומר שאני אפשר שכאילו אל תבין כלום בזה, הכל טוב. לא, אני אומר תבין כלום, תבין כלום, אז זה לא טוב ולא רע. תבין כלום? כן. אם לא, אם תגיד טוב, אל תבין כלום, אל תבין כלום, אבל אני מבין שיש לי בעיות. תבין את האמת, את האמת, את האמת, את האמת, בסוף תראה שאין הבדל בין יש לי רצון לאין לי רצון. דוגמה. יש לי רצון. למה יש לי רצון? בגלל זה. למה יש לי רצון? בגלל זה. יש לי רצון? אוקיי, בסוף מה הבנתי? שאין הבדל בין יש לי רצון לאין לי רצון. כשאני מבין שאין הבדל בין יש לי רצון לאין לי רצון, אז זה לא טוב ולא רע. זה כאן הנושא שהוא דיבר, שיש... זה בסוף מגיע לאותו מקום. אבל זה כל הנושאים הזה מגיעים לסוף אותו מקום. בסוף זה מגיע בדיוק. כשאתה ככה אתה רוצה זה טוב, ככה אתה רוצה זה בעיה, זה גם טוב, זה גם רע, זה שניהם, זה שווה, זה בסוף מגיע תמיד לאותו מקום. בכל הנושאים? בכל הנושאים. זה אנחנו צריכים כאילו לשבת ולהפים נושאים? אתה לא נסתה ככה, תחשבו ככה, יהיה ככה. לא צריך, אתה צודק, הנה, הבנת. לא, ברצינות. הבנת את זה עד הסוף. לא הבנתי את זה עד הסוף. אם הייתי מבין את זה עד הסוף, אני חושב שאני מבין. לכן אנחנו מסבירים בעוד נושאים. טוב, שהבנתי. זה כאילו כמו לתת לך דוגמה, זה כמו אני אומר לך, 2 ועוד 2 שווה 4, הבנת, הבנת. אבל שילד בכיתה, שואלים אותו את זה מאלף צורות כדי שהוא יבין את זה. שואל למה, אבל הסברת, כי הוא לא מבין, אז זה לא מפה. מי שאלה את הוא יבין. זה לא שאתה להבין את זה. יש רצון, יש אני, יש קיים, יש קיים יותר גדול, נכון? כי בשאלה איפה אני שם את המתבונן, את המסתכל, את ה... שכף את המתבונן, אז אותו. לא, לא, לא. מתבונן בסוף אתה צריך לצמצם אותו. לא, לא. אני יכול להסתכל מה הקיים הזה, כאילו, מפה, אבל אני יכול... לקבל איך אני מסתכל מהקיים הזה לפה. מהקיים הראשון אתה לא מסתכל לפה. אז איך אני יכול פתאום... הרי איך אני מפה הופך להיות זה? מאוד פשוט. אתה לא הופך להיות זה, אתה הופך להיות זה. הוא שואל איך אני הופך להיות זה. המציאות, אתה... אל תחפש להיות זה, תחפש להיות זה. זאת אומרת, תנסה להבין מה זה זה, ותראה שזה מחובר לזה. ואז אתה הופך להיות זה. זה נשמע הגיוני. אם אתה אומר, אני הופך להיות זה, איך אתה הופך להיות זה? אתה פה, אתה לא שם. איך זה נפתח להיות זה? על ידי שזה מסתכל עמוק לתוכו, עד שזה ממיס אותו, אז הוא נהפך להיות שקוף. תחשוב, תחשוב שאתה... אם לא היה פה כלום עכשיו, נגיד שאנחנו לוקחים משהו ומוחקים, דוגמה, כלום. אז עכשיו, מי אתה? הכל. כאילו, אם אני מוחק אותך, אז אתה הכל, נכון? יפה. אם אני מוחק את זה... לא, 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 אותך, אותך. את זה מוחק עם, כאילו, מחק שקוף, נגיד. אם אתה מוחק אותי, נשאר זה. אז יפה, נשאר הכל. ואם אתה מוחק את זה... נשאר הכל. לא, אם אני מוחק את זה, נשאר כלום. לא משנה, לא, הכוונה בסוף נשאר הכלום הראשון. כן. עכשיו תקשיב. איך אתה מוחק את עצמך, איך אתה יכול למחוק את עצמך, אבל זה תהליך של מחיקה. איך אתה מוחק את עצמך? על ידי שאתה בודק מה מניע אותך. לדוגמה, זה אחת מהאופציות. מה, כאילו מניע אותי את התחושות שלי, הרצון שלי, על זה שאני עושה הבדלות. עצור. עכשיו אתה הולך לאכול. עכשיו אתה תגיד לי כן, אבל תקשיב עד הסוף. האם כל פעולה ופעולה שאתה עושה, אתה נותן קרדיט מלא לתחושות שלך ולא לעצמך? האם קורה לך לפעמים שאתה אומר,
איך הצלחתי, או שאתה מבחינתך תמיד זה לא אני, זה התחושות שלי. זה רק למה אתה מתכנן. דוגמה. אני הולך לאכול, לפעמים אני אוכל... רגע, שאלתי, מה מניע אותך? מה מניע אותך בנתך? מה מניע אותך? התחושות שלך? שאלת, אמרת קודם. כן. חוסר של רעה, של משהו נכונה, לא נעימה, שגורם אותי לפעולות. האם, יש משהו שאתה עושה שהוא לא בגלל התחושות שלך? אתה לא יודע. מחשבות, אין בעיה. או מחשבות או תחושות. אוקיי, האם יש משהו שאתה עושה שהוא לא מחשבות ולא בתחושות? לא שאני אוהב את זה. יפה. עכשיו, בדיוק חושב. זאת אומרת, מבחינתך, האמת שלך היא שמה שמניע אותך זה התחושות שלך והמחשבות שלך, בוא נקרא לזה במילה אחת, Z, X. לא, בוא נשאר את תחושות הרגשות. כי אז, כי אם זה גם מושת מדי. לא, תחושות הרגשות. עכשיו, אתה רוצה להעלים את עצמך? אוקיי. צמד לאמת שלך. מה זה אומר? ביום יום, האם קורה דברים, נגיד שאתה מסיים את העבודה, אז הוא אומר, וואלה, איזה עבודה טובה עשיתי? כי זה שקר, כי זה לא אתה, זה התחושות והמחשבות שלך עשו את זה, לא אתה. אתה עובד אצלהם, התחושות אמרו תעשה, עכשיו הוא... אבל האם, קורה לך לפעמים שאתה חושב שאתה עשית? אם נגיד עכשיו, בטעות נפל, עשית עבודה ונפלת, לא? כאילו עשית משהו לא טוב, זאת אומרת, עשית טעות. אתה חושב, מה, אני עשיתי? או אתה אומר, איזה תחושות ומחשבות גרועות יש לי? מי אתה מאשים? מה אני עשיתי? אוטומט, אתה עובדים על אוטומט. זאת אומרת, שאתה לא נצמד לאמת שלך. כי אם אתה באמת חושב שהתחושות ומחשבות, למה אתה אומר, למה אתה... אל תיקח קרדיט על מה שטוב. אבל תפסוק לך מה שלך. אני נכנס פנימה, תקשיב. עכשיו קצת נובעים. אינסטינקטיבי. הצלחת, סיימת את העבודה, אתה אומר כל הכבוד לי, או אתה אומר כל הכבוד לתחושות ולמחשבות? יש לי כסף בכיס, אל תתחכם, תודה למה אני מתכוון. כוונה... עכשיו הצלחת להשיג משהו, אתה באמת אומר, לא, מה זה משנה, זה תחושות והרגשות עושות בכל מקרה. אתה מבחינתך, יש לך משהו דם של עצמך? זה תחושות והרגשות, הם מחליטים לי, אני אין לי שום זכות עצמך. עוד פעם, הדעה שלי זה לגבי כאילו מה נכון ומה לא נכון, לפי המחשבות שלי, לפי התחושות של כאב ועונג. לזה תצמד, לזה תצמד. האם לפעמים אתה, זאת האמת שלך? כרגע, כן. האם אתה 24 שעות בממד צמוד לאמת הזאת שלך? אתה 24 שעות בפוקוס שזה רק תחושות ומחשבות? אתה יכול להיות צמוד, אני לא יכול להיות צמוד לשום דבר 24 שעות. חוץ מזה שאני קיים. אל תגיד אני לא יכול, מה אתה יודע? זה מה שאני כאילו. מה? לא שקרן. הוא מתוחכם. לא, הוא מתוחכם. תקשיב. תקשיב, עוד פעם, תקשיב. תקשיב, אתה תצמד לאמת שלך. האמת שלך, שמה שמניע אותך זה התחושות והמחשבות, תצמד לזה 24 שעות, שלא בטעות אפילו תחשוב שזה לא התחושות והמחשבות. בהנחה שזאת האמת שלך, אתה יכול לשנות אותה. אבל תצמד אליה עד הסוף, כמו שאמרתי לך. אתה אומר, אני לא רוצה את הדבר, אני רוצה את התחושה, תצמד לזה 24 שעות. ברור, עכשיו אני נצמד לזה, ואני אומר, אתה יודע מה, אני מרגיש יותר טוב מזה. אבל אפילו ברמה... אני מבין שאני סתם בוער, אני מחפש תחושות. אני בן אדם של תחושות, אני כבר רוצה להרגיש. למה תחושות ומחשבות לא שווה לעני? כי בהגדרה שלו זה לא אני. אני לא יודע מה זה אני בכלל. רגע, תעצור. צלי. רגע. רגע, הוא אומר, למה תחושות ומחשבות לא שווה לעני? אם הוא יהיה במחשבה, זה לא אני, זה תחושות ומחשבות, זה לא אני, זה תחושות ומחשבות. אם הוא יגיע לזה בשלמות, אז כשהוא יגיד אני, הוא יתכוון לתחושות ומחשבות עצמם. הבנת? ואז הוא ישאל את עצמו, אני זה תחושות ומחשבות עצמם, ומי מניע אותי כתחושות ומחשבות? אז הוא יגיע לקיום, הנה, הקיום. הקיום. אז נגיד לו, תצמד לזה 24 שעות, שכל זה, מה שמניע אותי זה הקיום, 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 הקיום. ואז הוא יגיד אני, מה הוא יתכוון? הקיום. יפה. מה זה? אין להגיע לכלום. אז נגמר אני ואני ואני, נגמר האגו. מסקנה, תצמד לאמת שלך. מה זה אומר תצמד לאמת שלך? זה אומר, יש לך אמת,
צמד אליה, לאמת שלך, לא לאמת שלי, צמד לאמת שלך לסוף, בסוף תגיע לאמת שלנו. שזה האמת המוחלטת, אתה לא יכול להתווכח על זה, כי לא אמרתי שום דבר, אין מה להתווכח. קיבלת תשובה, בוא נראה מה קיבלת, נכון? כי זה מה שיפה, לא? יותר נחמד, שבסוף לא מגיעים לאותו מסקנה, לא יודע שבסוף אין לא מגיעים למסקנה.